הנה, אני מצלם, בסדר, אני מצלם. מעייני קצת זז. הנה! יופי! יאו! רואים מפסיד. כי הוא בחדר ישיבות. זיוי מסתכל, רואה. מעייני לא זז. הוא התחיל לזוז על השטיח. הנה! יאו! מי זה זז? איפה סבתא? סבתא מפסידה. רואי? תתקשר לאמא שלי. אם היא רוצה, הוא עכשיו פעם ראשונה זוחל. אחורה. מעיין! הוא קצת מזיז את עצמו, מה? זה מאורע חגיגי. נחשוב שילד תקוע 8 חודשים באותו מקום, ופתאום הוא זז. בוא נראה. מעייני! שלום! תזיז את הטוסיק. תדחוף לי. יופי! כן! כל הכבוד! זיוי, תתלהב! תגיד לו כל הכבוד! כל הכבוד, מעיין מצליח לזוז! יופי! מעיין דוחף את עצמו, תכף... לא חשוב, עד שהיא תבוא, הוא בטח יתעייף כבר. זיוי, תראה אותו, מעייני דוחף, תדחף. יופי, כן, הוא מזיז את עצמו אחורה. איזה כיף. הנה, בוא ניקח צעצוע. הנה, מה זה? הנה, אמא מנסה לעזור. יופי, לדחוף. אבל אני לא דוחף קדימה, אני דוחף הצידה, כך. מעיין, תראה. מה זה? הנה אמא שמה בצד.